הפעם איש חשוב מאוד בשם תובל ברד. תובל התגורר בארמונו המפואר בפאבלות של צור יגאל. בשנותיו הראשונות לכהונתו השליט תובל לשקט ושלווה בממלכה. כל תושבי הממלכה חיו בשקט ובשלווה. אך קרה דבר, והכס התערער. המלך התחיל לקרוס. תקופת הבחירות מתקרבת ובאה, ותובל היה בטוח שאין אדם שעומד בדרכו לכהונה נוספת, אך אינו ידע שהעם מתקומם כנגדו. שמאל, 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 ימין, שמאל, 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 קרבת לשבת! חבר'ה, זה שלנו. זה בכיס הקטן שלי. הבחירות שלנו. אני לא מצליח למצוא מישהו מספיק דגול שיתמודד כנגדי. ומה עם המנהרות מהשטחים? התושבים מודאגים. נו באמת, צריך לתת להם איזה משהו בפייסבוק. הם מאמינים בכל דבר שאני אומר להם. מה זה השער הזה בכניסה? למה לקח לו כל כך הרבה זמן להיפתח? אוי, האזרחים האלה. כל דבר שאני עושה בשבילם הם מתלוננים. הם הרי לא זוכרים איזה פיצות אני מביא להם כל שנה. אבל תובל, קיבלתי מידע מהעם. מתקנים להוביל נגדך מרד. מה? מי אלה? קבוצה מאורגנת. אלה אין להם צנזורה אלה. יש להם את היישוב. ויש שמועה שיש שם איזו מישהו שרוצה לגנוב לך את כס המלכות. כן, כן. שמעתי על המתמודדת. לא קם הדגול באדם שהתמודד נגד תובל ברד. שמע, לא שאני מזלזל בך או משהו כזה, אבל היא מובילה בסקרים. אתה מעז לזלזל? בי? אני גידלתי אותך. אני הייתי כמו אבא בשבילך. קום, אתה מפותח. כן, יובל? ככה תפתר אותי? זה כל מה שעשיתי בשבילך? אין בעיה, אל תתחרט על זה. יאללה חברים, לקום, לזכות, יש לי משימה סודית הלילה. שמאל, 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 ימין, שמאל, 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 שמאל. יובל הזה, אני לא מאמין שהוא העיף אותי. אחרי כל מה שעשיתי בשבילו, הוא שכח מי עיצב את הכיכר של השכונה החדשה. הוא שכח מי המציא את השם לשכונת היובל. אבל זהו, עכשיו הגיע הזמן לנקום. אני הולך למטה של אילן. מה זה? מה אתה עושה כאן? זה תובל, תיללת לו לראש. הבנתי שרק את תוכלי להתמודד נגדו. רק את תוכלי לשבת בכס המלכות של תובל. כדי שתראי שאני רציני, אני הולך לתת לך את המידע הבא. זה תובל, הוא תולה את השלטים לעצמו. אוי ואבוי, אוי ואבוי, אין האיש הזה. הוא גאון, הוא גאון. לא, וזה לא הכל. יש לו גם סלוגן משגע. מה זה? מהו הסלוגן? תצפה יובל ארד, תקבל בחינם. מה הם מקבלים? פיצה וברד. אין האיש הזה. הוא חושב על כל תרחיש. הוא ישן עם נעליים. טוב, נראה אני כבר לפרסם את זה מחר? לא, אילה. אני לא חושב שהבנת. הוא תולה את השלטים הלילה. אוקיי. טוב, זה מספיק להיום. אבל רגע, אילה, מה נעשה עם התובל הזה? אל תדאג, עליי. טוב, אם היא אומרת שזה עליה, זה עליה. תושבי כוכב יאיר, צור יגאל, אני הולך פה ברחובות היישוב למען קולטת. תובל ברד תולה לעצמו שלטים. אבל מה שהוא לא יודע זה שהשלטון הולך להתחלף. זכרו, רק הילה תמנע בנייה. מי את? מי אני? אני לא בן ארוש בן חכמון בן מיכאל בנזיני. מישהו אמר בנזיני? את קוראת לי מי אמור סיני. אתה לא רואה שאני באמצע? מה הוא לובש? טוב, רגע. מה זה בכלל השם הארוך הזה? פשוט תגידי, המתמודדת. תצחק יובל, תצחק. אבל אתה עוד תראה שאני והתושבים, אנחנו עוד נשאר בכיסא שלך. את זה לא נראה בבחירות. מה שהם לא יודעים, שמפה זה רק הולך ומתדרדר. הפייסבוק התחיל להתמלא בפוסטים הזויים, למשל. מה זה הדבר הזה? זה הבת של 5 החודש, מה קורה פה?
והעדניות ברחוב השומרון, למה הן לא מטופחות? בושה. יונה ניסתה להתנקש ברכב של תובל. היונה ברחה לרחוב המעלה ב9, שבעלי ייצרו קשר בהקדם. מה זה? מה זה הספר המוזר הזה? פעם אחרונה שאני משאיל ספר מהספרייה באתגרי. תנו לגדוד להראות לכם מה זה ספרים ישראלים.